שלום, אני לריסה ואני אקרא כמה שירים. כמה שירים חדשים וגם מהספר שלי. והשיר הראשון הוא לזכרה של דורית, שהייתה חברה שלי והיא נפטרה לפני חצי שנה בערך. עודף. כשעבדתי במכבסה הפינתית, היה לי ריח של ספרי מבקבוק, כזה ששמים בסוף אחרי המייבש, כי הכביסה יוצאת בלי ריח. כשעבדתי במכבסה, הסתבכתי עם העודף נורא. בנוסף, היה לי גם ריח חזק של סיגריות מאלברטו, הבעלים הארגנטינאי, שהיה מעשן בלי הפסקה בחדר המשרד המזערי, שהיה בו מקום לשולחן וכיסא ואולי מיני מקרר. ואני, שאכלתי רק פירות ונגמלתי ממרכך שיער, נשמתי את זה בלי הפסקה וחזרתי לדירה המחולקת בלווינסקי לאכול מנגו וקרובית חיה מגורדת בפומפייה. היה לי חבר אחד שאהבתי להתנשק איתו, וחבר אחד שאהבתי לחבק, ועוד אחד שלימד אותי לנסוע על חד אופן. היו לאלברטו 3 מכבסות, אחר כך 2. אחר כך 2 נסגרו, נשארה 1. כשאני התפטרתי, חברה שלי דורית המשיכה לעבוד שם, וגם החליפה אותי בדירה המחולקת של חיים, בעל הבית הסוטה. בהמשך היא חלתה, בהמשך היא מתה. לא היה לי כמעט עם מי לדבר על זה. בכיתי בהלוויה, ולא ידעתי אם ללכת או להישאר. ולא הייתה שבעה. כולם ידעו מה דורית לא רוצה. מאז, אני חושבת איך אפשר לזכור אותה. חשבתי לשים תמונה, להגיד משהו, ואמרתי על עצמי. אני לא יודעת איך להגדיר פיזית ומילולית את מי שהיא הייתה, אבל אני יכולה להגיד שהיא הייתה עושה את המסאז' הכי טוב שעשו לי בחיים. שדה פתוח. איזה כיף היה בקניון רמת אביב. לא כל האנשים שם מרמת אביב. אולי הרוב לא, אבל חלק סימנתי בעין שכן. הילדים שבאו לאכול מקדונלדס אחרי הצופים, והאבא הנחמד כל כך עם הילד שלקחו קילו גלידה מהגלידריה ורחבו הביתה באופניים. עומר סיפר לי שבילדות עשה שם ל"ג בעומר, כשזה עוד היה שדה פתוח, לפני שסבא של החברים שלו מכר את השטח וסידר את כולם. לשיר הזה קוראים לריסה. כשמישהו יקרא לי נשמה או מאמי, זה עושה לי נשמה מעל הלב. כשמישהו יקרא לי בשמי, יגיד את שמי ולא יגיד את היום. יש דברים שנאמרו ולא נכתבו, לא בספר ולא בדף. יש אנשים שעשו דברים אחרים, קנו בושם, בית, שעון. שמישהו יגיד את השם שלי ואחר כך יוסיף ממוש, מישהו שזה זורם לו על הלשון יותר טוב ממני. מה איתך מותק?
זה מותק בפה שלי. אין לי ריכוז. ואם יש לי משהו, זהו שמי. תודה, ואני אקרא עכשיו שני שירים מהספר. ארמני, אני כבר פעם שנייה הולכת לסופר פארם ושמה על עצמי ארמני. אני אוהבת את הריח. זה מזכיר לי מורה שקיבלה תלושים לחג. ואני לא מורה ולא קיבלתי תלושים לחג. ושיר האחרון, אני מבקשת רק טוב, ואם לא יהיה לי כלום, גם יהיה לי. אני מבקשת רק טוב שלם, ואם אין, אז לא צריך, ואם אין, אז לא משנה. בכל מקרה טוב לי, בכל מקרה אני מבקשת. תודה רבה.